צריך להדליק את האור. לא באמת, תכף אני אדליק את האור. אני רואה את המצלמה. אהלן וסהלן, שלום, שלום, שלום לכולם. שלום טוב לכולם. לגמרי צריך להקליט פתיח כבר. ערב טוב, ארי כהן. ערב טוב, אלצ'קו. איזה סלב, איזה סלב. חזק שאתה נצטרך את העזרה שלכם. אולה אזמרלדה, אולה אזמרלדה נובטיטוס. אולה אזמרלדה. אז מה אתה אומר על השינוי? מה, אני נוחת, למה? לא נוחת, נכון? ירד לא מוכן, באמת. בתרשיש, סוף סוף אין אנגלה, כבר כמה... סמולי, מלך, תודה רבה שלי. That's good. 500 כוכב ואלחנדרו פרס. רגע, תודה.
יודע אם אנחנו בבאג או שאתה הולך למקום מוזר. אני לא אמרתי לכם, לא ידעתי מה. בחיים לא נחתתי פה, אתה מאמין? שם כמעט. לא, אני בגוש הזה, בחלקה הזאת. אני רואה את חלקה קטלנית ממנו. תגידו לי אם המעבר מפריע, אם שומעים את המעבר. רגע, אני... אני מוריד נוק, אני מוריד, תן לי, רגע. יש נוק, יש נוק, יש נוק, יש נוק. מוריד נוק. יאללהבי. סדנה, תגיד, לא פה? כאילו שלא יפרש לנו מישהו. גם בודה, ולמוד עם זה נכון. יפה עוד מנה. חבר על הבנדג' שהוגדל. מה? בוא תשמע חליפה הזו. אה, חליפה הזו. וואו, ארבע שלוש ספרד. שומעים עכשיו משהו פה? נכון? ארבע שלוש ספרד, וואו. שומעים את המעבר, המעבר מפריע. כן, נגיד. אתה בלי אוזניות, צריך לחבר אוזניות נראה לי בשביל לשמוע את זה כמו צריך. מישהו ששם אוזניות שהוא... כששמים אוזניות שומעים יותר, זה יותר. המשחק
כזה. מה מעבר? זה מה מעבר? שומע את זה בלייב? כן. אני צריך להנמיך עוד קצת. שומעים, אבל לא מפריע. וואלה, לי זה מפריע ממש. אני נמצא אחי במפעל. כן, כן. אני אבקר. איך עכשיו? תגיד לי איך עכשיו. אתה צריך לקחת איזה 20 שניות עד ש... שומע את זה עכשיו, עכשיו עכשיו. מה, שומם בקטנה, אבל אם אמרת מישהו אומר את זה, אז הוא נשמע חזק. שומע, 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 אני מפריע. כן. אז רגע, אני חזר, אני אגיד ככה. או, 5-3 פרד, וואי. כמה אני איתך, 5-3? דוד, תעצור רגע, אני שומע את התהליכות שלך, אחי, איזה חזק זה. אתה לא מאמין ולא מתעניין. אל תשמעו רגע משחקן. מה זה, הערכה? הגיעה הערכה? כן, הערכה, 3-3 ישבו להם. היה 3-1, ישבו 3-3. עכשיו עשו להם 5-3 בערכה. מה, לך סרפר, יח? לסופר. בוא נראה איך עכשיו. מה זה ממש חלש, בקושי שומעים עם המשחק, אם אתה זז לא שומעים. או שאתה עושה משהו שמדברים לא שומעים. רק אם תק כזה לא זזים לא מדברים, יש כזה אצלו. מה זה חלש, אני לא יודע, אני עקבתי לאוזן אחרי הרטוף הזה. רוצים לזוז מפה? אני רוצה לצדר את זה קודם. אבל שומעים אותי. לא, סיים, אני דווקא בשידור באוזניות. אתם שומעים אותי טוב בצ'אט? טוב, אני לא הולך יד. רוצים לזוז, אנחנו פה שעה וחצי. אני פה בתוך האוטו, חכה, בינתיים, מה השם. שומעים אותך טוב, דוד. מה שומעים? מה שומעים בלייב? חלק מהמשחק. אוקיי, בגלל הפיק שלי. אני Watch out! Too heavy, my friend. No, I'm broken. Broken, pee.
טוב. יש לי בקטנה 40-60, בוא נבחר את זה 40, בוא בוא קח מני, בוא עשה לנו מקלרן, עשה לנו מקלרן כן, האוטו 1 הייתי בהגדרות בדיוק, יאללה, אם אני איתכם אני שובר אותם. אני בך גם עוד לעצת, הייתי בטח מפריקה. וואו. אני הייתי איתך בטח הבית, בטח מפריקה. וואו, עושה לו את הג'יפ. וואו, אחי, יורה עליי. Marked a location. איזה ג'יפ, נו. איפה הם אבל? איפה זה? בואו, תעבור, תעבור, תעבור. אחי הבנים. Watch out! אני מתקרב. דוד, דוד, דוד. מתים, מתים. דברים עליי מהר. פוסינג זול! אני דפקתי הכל. מתים, זה מנה. לא שורה, כלום. וואלה כן, אני יודע ששומעים אותי חלק, פשוט המערבר בעתי, בעס. הנה, הנה, פה בסלע. Watch out! פה בסלע, קמפר הזה מביא סלע. הוא הולך לקבל מנה. וואו, חברים, מביא סלע, תקשיב. אתה מקבר? ברור שאני מקבר. וואו. נכון? איך הוא יורד? הוא וואן, אבל כן, כן. אחי, הוא יורד כמו חולה מביא סלע. הוא פורק, אחי. לא מאמין, הוא פורק אותי, דניאל, בוא אליי. הוא וואן, אבל הוא לא שם חיים על... מה, זה כמה?
כולל, אגב. איזה בס. לא יודע מה יש לי לאייפד, תקשיב. לחיצות, לחיצות, כולם לחיצות! וואו, הוא עדה בדי זה לי שהיה לו. אני יודע טוב מאוד מה היה לו. מה, היה לו קצת סטנדר קצת? מה, היה רק כמו חולה עם הביסס. כן. הוא פרץ, הוא פרץ. אבל חצר זה, אחי, אני רואה כאילו עם שתיים מקודם. איך קודם? בואו עכשיו שתיים. מה אתה רוצה? זהו, ואתה... נראות לי גם אחד. אני אחד גם. I got supplies! לא יודעת אם הוא קורא לך, בגלל זה מקודם, שהוא היה לארץ. אתם שומעים אותי חלש עדיין? וואי, אני לא יודע מה לעשות, חלומים. מה אתה מסתבך? אין, לא יכול לשחק. דוד, צריך בוסטים, דוד? אין, מסוגל. בקר, אני אגביר את איתם. מה לא מסוגל? רגע, רגע, איי, איי. עכשיו את אותו? איי, דאר, תלווים ניר. אני מדבר על הפשוט, יש לך פעם עכשיו. מציעים לה, מגיעים אותי. קמתי לך בוסטים. אתם לא מורים אותם? נראה לי פרצו אותנו. זה הם, לא? כן, כן. זה הם היו. זה הם היו לדעתי. אה, זה היה זום קטן. בוא נעשה זום קטן, יבואו, יבואו. מה איזה מבלבל זה שאפשר לראות כל אחד עם אותו רכב של השני? אתה אומר כאילו כמה אנשים אפשר לראות וזה לא אותם, זה לא אותם אנשים אחד? מרק את הוויקל. שמע, הוא ירד כמו פסיכופת עם ה-VSS, אני לא צריך. הנה רכב, רכב פה. וואי, מאחורה. מה? זה צ'יטר, אחי. מה זה? Watch out! זה הוא עומד כמו פתוח, אחי. Watch out! פרקו אותו. איפה הוא? לא רואה אותו. וואי, אחי. זה צ'יטר עדיין, זה מוטו. מה יש? איך אני עוד קצת? איך הוא? אין מצב, בחיים, בעולם. הנה, יש עוד אחד. הנה, הולכים להרים אותו. שים שמחה, התכנס. איפה הוא? הוא רואה אותו גם, הוא גם בעשן, הוא בעשן. וואי, שקט, תודה, בוא. חד לקרוץ, חד לקרוץ. בואו לבגיד. אני פורץ, לא? פורץ, אני פורץ. פורץ, לא, לא, לא. גדול. טעויות של אחרים אני לא עושה. ממ"ק. אני ממ"ק, חכה רגע, חכה שני. Mark the location. Mark the location. Mark the location. בוא, דוד, בוא. יש פה. למה אתה יש פה? דוד, יש פה עוד מתחתיו. דוד, בקושי שומעים אותך. Mark an enemy's death crate. תעשה ריסטארט. אה, שומעים חלש עדיין? מקודם היה יריות מהכיוון הזה, מה? כן, יש שם רכב. עד שכאילו דוד. הוא הולך לדרופ. אוקיי, אני עושה את זה ככה, אבל הבעיה היא ש... שומעים את המעברים. אה, ככה, ככה.
לדבר עם גיא שיסדר לי את זה. גיא, אני אספר לו למה. דוד, יש מתחת, תפתח לך בקופסה. מה זה מעריק? Watch out! What is my name? Yeah. Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out! Marked a location. Watch out! Marked a location. Watch out! בתוך הבתים, כן, בבתים. למעלה, פה זה מרפסת כזאת, כאן. Marked a location. כאן ופה, watch out! Watch out! Hello, לא מוציא את הראש. Watch out! Marked a location. Eh? Do you want 8? למה בלי אוטו, אבל אין לנו אוטו. מה? איפה? שהם לא יפרקו אותך. איפה איפה? היה בסוף אוטו. הכל טוב, הכל טוב. מה, אתם בלי אוטו? יש לכם אוטו. וואי, אוטו, נו, שתי גלגלים פונצ'רים, איזה זה. מה, פונצ'ר זה אוטו, לא? פה אחד דרכם למטה. תודה,
מה, מה? מה זה, אבל הייתי גם. פתח לי את הדלת פה, פתח לי. שרפתי אחד. הוא מרים אותי. בואו נפרץ, בואו נפרץ. רוצים אותם, רוצים אותם. וואי, רימונים הם שולחים. בוא, בוא לפה, בוא לפה. בוא לנו קאבר, קאבר. תרים, תרים, אני שומר. Marked a location. רגע, אני איתך. אז הוא עשה לי, אז תן. צעתי למדרגות. כל טוב, פנקו אותם באימונים. פנקו אותם בחור. לא. לא משם הנהלית, כיוון הזה. מי איתו? הנה פה, פה, היה פה רכב. Marked a vehicle. Watch out! איפה עלה? אני מחכה לנו פה בבקע. יש פה מרקט לוקיישן. מה זה כמעט... Watch out! פה יש מישהו. יש עליו. על העץ. בלראש. יאללה, זה הזמן, זה הזמן. לא, למה פינה שלי? פונש. לא, לא נפנשת. זה הזמן בשביל לפרוץ, חיוב שלי. זהו, אחד אחר. כן. אני אמצא לכם אותו. וואלה, כן, התחלנו לפני כמה ימים לשחק רנגל. גם את זה מבאס במכונה, אני רוצה שאתה... מה, רגע? שנייה. מעריץ של משה קונפצים. דרדיח של גיבור בר לבית, אישי מכל הכי סקסי בפאבג'י. מה הולך, מיסטר מעריץ? אבל אני מעדיף את משה קונפצים פה, עזוב אותך. רגע, צ'אט, אני חייב שתגידו לי אם שומעים אותי טוב עכשיו ואיך שומעים את המעבר לפני שאתם משחק. אם היה לי פה את גיא, מה נתקשר? מה יכול להיות? מה שאלה? יש לי חצי סבב. אה, תודה, היית מריח. אני מרגיש כאילו הם לא שומעים אותי, הם לא עונים. בצ'אט. יש לך לענות בצ'אט? אלו, צ'אט, אלו. שומעים אותך סבבה, קצת מעבר, לא נורא. גם
גם הקצת הזה מפריע לי. וואלה, לא שומעים ממש טוב. יחזור אליהם עכשיו. וואי וואי, דודו שף שלח תמונות של בשר, יהיה מוסתכים. הבעיה שאם אני מגביל את המיקרופון, אז שומעים חזק את המעבלות. נשמע כאילו אני בנסיעה, איזה פס הזה. טוב, אני אדליק, אכבה את המעבר, אדליק את המעבר, נראה איך זה יסתדר. מה הולך, אישי? מה הולך לשירי? נראה איך זה יזרום. דוד, לקחת לי את המטוס, סוף סוף. וואלה, אני מסתכל על זה בכלל. מה אתה עושה בסקוט? אני אבוא כלם בסקוט. אתה רוצה פצ'ינקי? יאללה. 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 חוץ בו. קלב, חוץ. חוץ, זה נתן. חוץ לי. אני אעשה דיור בנובו. איזה מצחיק פרסטינג, רגע. אני הולך לקוביית שהלחצתי מקודם, פעם שעברה, אתה... לא? שאתם... סקואד נוחת בהתחלה, אני מתקדם לאמצע. איך זה לא שם עליך, אני עלה. שמנו עליך. ביי. יש סקואד ב... Watch out! Hello, you boy. What are you? One more time. Watch out! Watch out! Boy, come on, it's a little shiny. It's a הבתים ריקים, ריקים. זרקתי יוזי. I got supplies. מלא כדורים. I need a weapon. יש מישהו אחר מסעית. איזה מסעית, אחי? Mark the location. בואו נתקרב אליהם, דניאל. היי, בן אדם. נשאר אחד בבית. Watch out! סימונים? זהו, זהו. Watch out! אחד בבית הזה.
שיט, בוא פה אחורה. לא, איזה... וואי, איזה מטומטם את זה. בוחו אחורה, לכיוון... כיוון 260. הנה על הגג. Watch out! צריכים אתכם איתנו. אין, אין, אני חייב מעבר. שקט ביטון. Watch out! אני כל כך אוהב. Watch out! יש בן אדם. איך הם עומדו אחד ליד השני שאתם מגעילים? אין לי גם, היה לי אפס. אתה רוצה לנתן לך? מה אתה בוכה? אתה רוצה מותק? יש חמישיות למישהו? אין, יש לי 60 בכללי. אתה רוצה לנתן לך 30? חלק חצי חצי. דקה, דקה, אני אשתה את הידיים. שנייה, אולי זה מה שיעזור. שנייה, דקה, אני כזה. אולי אני יותר מתסכל מהדבר הזה. יורים עליי מרחוק. אופה. לא, לא. מאחורה. איפה? אבא. בוא, אתה לא בקנה, אבל...
איך לא? חבר עליך. Watch out! וואי, אני חיים. משהו למעלה. כן. תן לי קבל גודס. תן חיים, חייב לצאת מפה. תן לי חיים. איזה שפה מת? חיים, חיים, חיים. יש כדורים שם משהו, רימונים, יש לך רימון? כן. יש לי רימון לך. תביא לי רימון, כן, כן. איפה הבסטים? איפה הרימון? כך. תודה. איפה, דוד, אתה לא אתה? אתה בוסטים פה? דוד, אתה רוצה לבוא לבית המרכזי? יש פה משהו. איפה הבוסטים? למה גודס? שיט, רימון, רימון, זוז! נו, ברור. יורד הפריחה, אין לי מה לעשות. יאללה שלי. כמו דני. אפשר להרים אתכם? כן, אני לא עוד עושה פה, בואו עוד עצמו. דניאל, שמור פה למטה, למטה, למטה. אני נותן, נותן. Watch out! דניאל פה, אה, דבר. עכשיו תסיים את אותה. דניאל, יש לך, בואי אליי, בואי אליי, בואי אליי, דניאל. איפה אתה? פה, למטה בבריכה, קפוץ. וואי, וואי, זה... לא, יש עוד אחד, אבי. יש עוד אחד, למעלה. זרוק, מה בו? איפה אתה? אתה לא יודע, אני לא איתך. אני בתוך הבריכה, מה רפאים? בואו נפרץ אותו למעלה, בואו איתי. בואו איתי. בואו. הנה, הנה, רבו אותה. וואי, רימון, זו, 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 צא, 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 צא. וואי. מה זה? יש לי פה מישהו למטה, בואו איתי. שמעתי צד שני. מה, אין פה? יש פה עוד. איפה רבו אתה רוצה? מה אתה רוצה? לא זרקתי פה, זה אין פור בכך. מה זה? זרקתי פה, אין פור, אין פור. מה אני, דחוק, אני חמור, אני פעמי. בוא, צא, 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 דני. בואי להרביץ לעצמי. ישראלי. פה פלר נראה לי, בחוץ, הוא הראה פה פלר. אנחנו חייבים לפרוץ, איזה טעות. מה זה?
Mark the location. מה זה ההבדל עם הסיילר שלהם? איזה מזל. מה אומרים? יש לו ראש פצה? הוא על הגג. יאללה, נשלח לך בוואטסאפ. אה? מה, גודס? איתנו, יא, רגע, וואי, נו, די עם הטלפון, בחיית דין. איפה, לא, דני, לא היית איתנו, חיים שלי. אמר שאתם פורצים, לנוק, לא? לאן הלכתם? לגג, שמעתי אותו על הגג, והוא ירד מאחור. לא כפר, הוא היה בחדר. לא, היה בגג, מבטיח לך שהוא היה בגג. היה בגג וירד מאחור. Watch out! בדוק, היה רעש של גג כפר. כן. מה, איזה קרחן היה פה? אני בולבנתי, נשבע. סלון של... אבל מה עם הרוזוק? חכה, לאן אתה הולך? אותי עם רוזוק. אלא, זה הוא מהרוזוק. אותי? מה עם הפליר? אני יודע, אתה מבין. אני סתם תאר פה בכוונה. יש להם פליר בפאזל, אם לא יודע אם יתרוצו את זה. אה, אתה יודע מה הולך פה, דרך אמר חייבים, אה? לא, אבל היו גם מפליר. אין לנו אחת עם דלק מלא. יש עוד זמן. שלא מתקשר אליי, אמר שהוא פה בסדר, יש לו משהו בא. Thank you.
לכיוון הגשר. Marked an airdrop. Watch out! Marked a location. What the fuck, אחי? איך אתה עוד פעם פתור, אחי? איך אתם אף פעם לא שומעים על קאברים? כן, אבל קאבר, תמיד קאבר. מה אתה רוצה שאני אצא לך ותיתן לי אדשוט? לך תחכי פינומט, בוא תפרוץ אותי. אתה לא רוצה? אני לא רוצה. שוט, נתן לי בראש. קאבר, אבל קאבר, כל הזמן קאבר. מי יוצא ככה פתוח? הייתי מאחורי הביטן הקטן, שנייה אחת, שתי כדורים. כן, אבל כיוונת עליהם כשאתה לא בקאבר. זה בשביל שנייה, אפילו משבר, זה גם אין לי פרטים נורמליים, וואו. מה אני עושה? אני עושה. אה, פה סבבה, אין לי ככה. חייב להפתיע אחד. מי מי מי, נראה לי, אני סתם רוצה להפתיע אותי. רגע, צחקתי, רגע, שנייה. אני לא יודע מה נסתכל באלוהי. כאילו בכוונה עושים את זה, הם יודעים שאני פה. מה, הם יורים?
מאלף הקמפרים האלה. צד שני, שכחתי מהם. אין, אין, זה... וואי, זה קשוח, אלוהים. לענות הקשוח. הגיע הזמן שיהיה ככה קשוח. וואי, אתה... על הקשוח. הבריאות מותק. מתי אמר שהוא בא? מה הוא אמר? היי, היי, אוקיי, עכשיו בסדר. וואלה, דניאל, שטפתי ידיים עם סבון מסתדר. יוסי שרוויט עם ה-200, יום מלך, תודה. 200 כוכב משרוויט. וואי, כואב לי אצבע. וואי, זה כיף היה, יאללה, זה רינגל מטורף עכשיו. כן. חבל שלא היינו ביחד. אני נפלתי בבית ספר שם בבריכה כמו תפוף. מאחורה. היי דה שרוויט. שרוויט, יא מלך. תודה למה הכוכב, אחי. וואו, אתה תנחת בבית הזה. ראשון שקרוב לפס. מה פתאום? נתחיל מפה ונעבור לאט לאט, לא? פה מה שטוב בבית הזה, שאתה יכול לדחוף אחורה להנגרים, אתה מבין? ופה כאילו לחלק הזה. כן. שהמים אתה נתקע ויש לך סקודים, אתה לא יכול להתקדם. הם עושים לך את הלוט ואתה לא יכול לקחת את זה. עובר. יכול לתפוס אותך מהגשר, זה... לדעתי המקום הכי אסטרטגי זה או פה או בהנגרים עצמם. יא מוסטחין, נחתו איתנו משהו? הנה פלר, גם אני. לא מאמין, מה זה? יש באג אם אני עובד? יש לי סגר הזון. מה אתם אומרים? אל תרים. הרמתי. אין, נעבוד. לא, אמרו שזה מביא דרופ. אמרו שאם אתה מרים לפני הזה, זה מביא איזה... בוא ננסה, מה יכול להיות? רכב, אתה בטוח? בוא נראה. אני לא מראה, מה אני אומר? אלה, תבוא! לרי, מה אתה רוצה? תבוא! וואי, אני איך להרים את שלי, הנה... לא, אני לא יכול להרים עכשיו. עד לפני שנסגר את שם. שם אני מרים את פרס לזור. אה, אני משגע אותי, עושה לי... בוא, מה אתה עושה? נו, תלווי, תלווי. מסודר. וואלה, פרסט. למה, יש לי פלאר עכשיו. פלר עכשיו, ובא לי אידה עכשיו. גם דוד. בסדר, הוא הרים שתיים, דוד. מה, אם לא יצא לו אידה? בוא. לא, יצא לבדוק. לאחד בר יש? אידה ושמונה יצא.
דוד, יש לך שם אידאב? וואלה, לא. אידאב וכוונת שמונה, יצא לה. די. הטיים שלו לא צריך אפילו. זה אף אחד לא נחת פה, תגיד, מה הקטע? זו אישה אף אחד לא נחת פה. אין לי טיק בכלל, אני מסתובב פה. הוא עוד לא מת. שוב אותי הבוטו. כן, תפענש אותם. לא, באמת. לא, אתה תפענש אותם. מה זה? למה לא באו לפה? מה שאלתי? יש פה עוג אצלי, אם מישהו רוצה. מה עם להידבן? יש. יש. תחיל להתחיל את המשחק עם הידן. מה, שני פליירים אחד על השני? מה זה? ועוד אחד מתחתם. זו מוטורף. בנת שמונה דוד צריך? ברור. עליי. עליי אין פרוון יש. אולי איש. בוא קח את האמפו שלי, אני אקח את ההוג. זה? ברור. ברור. בוא לפלר שלי בו. סמן, אני אקח. עוד דיפי. I got supplies. עלה, אני מוכן לתזוזה. אני זורק סקארל. גם אני. I got supplies. שלוש. וואלה ג'ו, קלעת בדיוק. בדיוק, אבל. אני עושה את מה שאני אוהב. שלושה פלרים במקום אחד וכלב לא בא. כלב. כלום. מוות. איפה הפלר שלך? I got supplies. הפלר שלי? צריך גריפי משורר. כן, איפה הפלר שלך? פלר שלי בכיוון. שכחתי לחזור לאלי. אה, בשמונה, בוא.
מה זה, אין עוד תפקיד. חוזרים, חמישיות קצת, דוד. Mark the location. I got supplies. Was ist das für ein יאללה, וואי, צ'אט איזה שקטים אתם רואים, מה קרה לכם? שיר, אין פה מטרילים. יש מטרילים בקהל. אם הוא פלר ב-25, זה קרוב, וואי. קרוב אלינו. דוד אחי. בואו נתקדם לכיוון, שתי פלרים, בואו נתקדם, בואו זה קרוב אלינו, טוסיק בואו אלינו, טוסיק בואו אלינו, בואו פורם אפ און מי טוסיק, לא נראה לי שהוא שומע וואץ' אאוט כיוון 20, אתם רואים שם? כן, יש פה לא יודע מה זה קשה, אלוהים יש לכם עם העלייה לרכב לא עולה לי, לא נתפל אתה לא מצליח לעלות עלה זה בגלל הסקין הזה? הסכום שוגע מזל זה אחרי המים אחרי המים זה? כיוון החווה נראה Watch out! לעבור את הגשר? כן, צריך. יש פה שחקנים דברים. תקלו אם יש משהו על הגשר. נראה לי שם שרוף. Watch out! הנה, הם שם, יש שם בן אדם. Watch out! פגוע. וואי. רכב פה. וואו, מהשם. פרק שם. יואו, הוא בשם. Watch out! פה על הוודקיל, לא אמרו זה בנוק, הנה הנה חדרה ספורה פה Watch out! מתים אלה, מתים בקרוב טוב, עכשיו יש על הוודקיל כן, קניתי מצד שמאל של הוודקיל I didn't
נראה לי כבר לא מפיק. וואי וואי, הייתי משתגע לי עוד פעם. מה זה לא? בוא נפרץ, יש לי פה בגי. תנו לנו קרדים. אנחנו רוצים לכם אותם לצד שני. נוק, בוא תעבוד כן. סגר את הדלת, בוא את הדלת. אין, הייתם משתגע לי, אין. דרו דרו, יש עמול אותו. אין, הייתם משתגע לי, אני לא יכול לשחק ככה. כל הנועה שם. אני לא יודע מה זה, אחי, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. אז קווין את שלוש, משהו. אין, אי אפשר לצאת. אי אפשר לפיות. לא, לא, אני רוצה להציל אותו. אני אעשה לטרוף מאחורה וקדימה. ככה, אני אשכיר לטרוף עם האתר. זה סטוסיק. טוב, אתה עוד הנושא? איזה מצחיק, זה היה רק עוד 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 שרפי הוא פוצץ. אין, אי אפשר לצאת, זהו, אתה תקוע, דניאל. אתה תקוע. לא מפקיר אותו, לא מפקיר את איתו. הוא עושה את זה בכוונה, הסתום הזה. הלאה, עשיתי רסטארט לאייפד, שלומי. כמה זמן יש בעירן כאלה? לנוח. נשארו גם מלא אנשים. תעשה זה, תעשו דולפין. בוא נה, אין תיקי חיים בכלל, תגיד, יש תיקי חיים? תיק חיים אחד, מישהו? גם לא לך? וואה, זה נתקעת. בוא, כך יש לי, בוא. אה, מצליח עם הרימון, טוב. איך השפץ, אחי. תחזיק את הרימון בעיה, תפתח את הרימון. ואז בכפוף כזה תפתח. הרימון עשן, אפשר לא תפוצץ את עצמך היה גם. אתה בא ככה? על הצעד. עכשיו נתקעתי, דניאל. איך עוד שיש? לא ככה, איך ככה, מפה תבוא, תבוא מפה. מפה, מפה, גדול. פה הוא משתחרר שנייה אחת. עם כיפוף, עם כיפוף, דני. תקוע. תגיד לי, מה יהיה איתך המפגר, יא חתיכת סתום? לא, אבל תסתכל לקיר.
ממש, כן. נאבי גם לא יצליח. מה, היא אמרה לי? אמרתי לה, איך אמרת לו, אה? אמרה לי, מה? מה הולך? תקשיבי. דקה, אני מסיים את המשחק. חכה, רגע, דקה, אני מסיים את המשחק, אני לא. טוב, טוב, תקשיבו, אני יוצא, אני אחזור את המשחק. תן את המשחק, סיים. הלו. הלו. אני אצא, אני אחזור יותר מאוחר. קחו את הדברים, קחו. יום. נו לכולם מריט, מריט. מריט, שהוא לא יוכל לשחק. אני לא נותן את המשחק, אני. שנייה, אני בא. מה, רק אני הבאתי לו מריט, איזה פחדנים, יאללה. למה לא הבאתם לו מריט? וואי, אנו מורידים אותו עכשיו ל-40 מריט, יגענו והיה עושה סולו. יאללה, אחי, ביי, צ'או במבינוס. הם לא פה, הם לא פה, מה צ'או במבינוס? טוב, חברים, צ'אט, אני אזוז, ביי לחבר, מבקש יותר מאוחר. ביי, נתן.